שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בוקר טוב לכולם, כי אנחנו מקליטים בבוקר, שמא תראו את זה בלילה, ואיתנו, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ואיתנו מישהו שנעלם, ברח, היה בארצות הים, מי יודע במה עסק שם. שלום לך, המזרחן, דוקטור מוטי מרדכי, חברי קדר. אתה זוכר, הוספתי לך עוד לא שם. ברכה, אלעזר. יפה. תאמר לי מוטי, אני תכף אחקור אותך, מה עשית שם, באיזה עסקים התעסקת שם בחוץ לארץ, מה הלכת לראות, אבל אני דבר בוער, עכשווי מאוד רוצה לשמוע ממך, שמא יש לך הסבר. אני מתבונן ואפן כה וכה ימינה ושמאלה, ואינני שומע ואינני רואה כמעט בכלל, אולי בכלל, את חברי הכנסת הערביים. לאן הם התאיידו להם? יש לך מושג? למה? מה קורה שם? הם נכנסו למדרון אחורי, כי הם רואים שהיהודים יורים זה בזה והם לא רוצים להיות באמצע. מצד אחד הם כן חסידי בית המשפט, מכיוון שבית המשפט מגן עליהם לפני שמגן על יהודים, אבל מצד שני הם לא רוצים להיראות על ידי הימין כאנשים שכאילו בגדו בימין, ואל תשכח שבכנסת הקודמת רע"מ ישבה עם בנט, כך שבעניין הזה הם עכשיו יושבים על הגדר, אומרים ישחקו הנערים לפנינו, זאת אומרת היהודים יריבו זה עם זה, ונראה מי ינצח, ואיתו אנחנו נלך. זה תופעה מזרח תיכונית ידועה ומוכרת, שכן, כדי לשרוד, אתה לא נוקט צעד כל עוד אתה יכול, כדי לא לחטוף משני הצדדים, ואז תלך עם מי שניצח. אתה זוכר בילדותנו, היה שגור ביטוי במקומותינו שקראו אותו יקה במלעיל. יקה יוסי את יוסי. זו בדיוק הסיטואציה מבחינתם. כן. תגיד לי, ויש לך מושג מה קורה בפנים? כלומר, בהינתן שיש כאן שתי עמדות מקוטבות. פולריות של ממש, למה נוטה ליבם, או שבאמת לא אכפת להם מכלום? האמת תראה, הימין מצד אחד הוא מסורתית, הוא לא אוהב ערבים, והם יודעים את זה. אבל מצד שני, מהשמאל, שהם לכאורה נתונים בכיסו, הם כועסים עליו מאוד. א', בגלל ההתנשאות. השמאל לקח אותם כל השנים כ-for granted, זאת אומרת, כמובנים מאליהם שהם עם השמאל, ואף אחד לא רוצה שיראו אותו כ-for granted. והם נפגעו מאוד מהדבר הזה. אל תשכח שהשמאל הישראלי הוא גם כזה אשכנזי כזה, לבנבן כזה, שמסתכל עליהם בהחלט כאנשים שהוא לא רוצה אותם, הם חשים את זה לחלוטין. לעומת הימין, שבחלקו הגדול זה אנשים שגדלו איתם במשך מאות שנים במדינות ערב, שמבחינת הימין הישראלי, מבחינת התרבות, הם הרבה יותר קרובים אל הימין הישראלי, כן, הם דתיים יותר, הם מסורתיים יותר, קשורים לדתות המזרח התיכון יותר, זאת אומרת, בהחלט מצד התרבות הם קרובים לימין, מצד הפוליטיקה הם קרובים לשמאל, שראה אותם בצורה מאוד לא נעימה, כמתנשאת, ולכן לדעתי הם כאן קרועים בין מי שהם אוהבים יותר, לבין מי שיותר עוזר להם, כי בסופו של דבר השמאל עוזר להם יותר, למרות ההתנשאות. אז הם ככה, זה בין הפטיש והסדן, בין שני חלקי הפוליטיקה היהודית פה במדינת ישראל. אני רוצה לשאול אותך שאלה בלתי פוליטיקלי קורקט לחלוטין, חוץ מזה אני האויב של הפוליטיקלי קורקט, אז דווקא נשאל את השאלה הזו. תגיד לי מוטי, חרף החברות והידידות ושיתוף הפעולה, אין לי מושג מה אתה, אם אתה מזרחי או אתה אשכנזי, אז מה מוצאך? כלומר, אני רוצה לחפור איך, מה אתה אומר? אתה מחייך. שם המשפחה המקורי שלי זה לא קדר, אלא קופרשמיט. קופרשמיט, אישי. כן, זה שמי המקורי. שני הוריי עלו מפולין בשנות ה-30, ולכן אני פה עומד, כי משפחותיהם שנשארו שם, רובם לא שרדו. וכן, אבל פה בבית ספר התיכון צייטלין בתל אביב, התאהבנו קבוצה של 13 תלמידים במורה לערבית הנודע ביהודה,
ששמו דוב עירון, נוחו עדן, ינעמו לו רגבי עפרו, שהוא היה לא רק מורה, היה גם מורה לחיים, ללא מעט מאיתנו, הוקסמנו ממנו, הלכנו אחריו באש ובמים, למדנו ערבית בשיעורי ערבית, למדנו ערבית בשיעורי אנגלית, בשיעורי פיזיקה, בשיעורי כימיה, בשיעורי תלמוד, באוטובוס מהבית ספר ולבית ספר, ובלילות היינו שמים את המילון הערבי-עברי מתחת לכרית, כדי שייכנס באוסמוזה דרך הכרית לתוך המוח. ויצא מצב שבסוף התיכון כבר קראנו עיתונים בצורה שוטפת, קראנו כבר חלקים מהקוראן, ספרות מודרנית, ספרות קלאסית, והערבית שלנו הייתה ברמה כזאת שהמודיעין לקח אותנו קבוצה אחת. וואלה, קבוצה שלמה כולכם לתוך המודיעין? חוץ נדמה לי מאחד שלא רצה להתגייס, אבל להערכתי, כן, אם אני זוכר נכון, כולנו הלכנו למודיעין, לחיל המודיעין, ליחידות שונות. אתה יודע למה דבריך מעוררים בי עוגמה רבה? כי אני שואל את עצמי, איפה יש היום במערכת החינוך, אני בטוח שיש אגב, בודדים, אבל באופן מסיבי, איפה יש היום מורים כאלה, כפי שאתה מתאר, שזה, אם אתה זוכר את הביטוי התלמודי, אגב מחלוקת מי נקרא מורו ורבו המובהק, וחז"ל קובעים מי שבסוף נפסקה הלכה, מי שלמדת ממנו את רוב חוכמתך בתורתך. והנה אתה מספר לי על מורה כזה בחייך. ב100% הוא היה, ורק לשם הקוריוז, מתוך כל צוות המורים של צייטלין, כן, תיכון עירוני ב' ג' בתל אביב, הוא היה מורה שרשמית לא היה דתי, אבל הוא היה זה שחינך אותנו בצורה החזקה ביותר, הטובה ביותר, ועד היום יש מאיתנו אנשים שהולכים, כן, שחונכו, אגב, בן כיתתי הוא יצחק הרצוג, אחד וואלה. כן, הוא בן כיתתי, והיו עוד אנשים בולטים, כך שבנושא הזה בהחלט דוב עירון לדעתי הוא היה המחנך, למרות שרשמית הוא היה רק מורה לערבית ולתרבות האסלאם, אבל, ותראה, גם אז למדו, אז לא היה יחידות, אז כשהיה שיעור אז למדו, והשקענו בזה בצורה חזקה מאוד, וברוך השם, אצלי לפחות זה נתן לי את המקצוע לחיים, שאותו התחלתי ללמוד החל מגיל 13, כשהצטרפתי לכיתה ט' בבית ספר עירוני ב' בתל אביב. מה, לסיום הפרק האישי הזה, ועוד ענת יושבת לי באוזנית ואומרת, קדימה, אני רוצה להגיד לך שאני רואה חשיבות אדירה, ענת, גם אלייך אני מדבר, חשיבות אדירה בעניין הזה, כי אנחנו מדברים הרבה מאוד ונמשיך אינשאללה. מי אתה? זאת אומרת, מאין באת? וזה אליי ברעיון שאני ארוך גם עם האורחים, אלה הקבועים בתוכנו, שלא קצת על עברם, פינה אישית, זהו זה. אז הבהרנו את זה. אגב, במגמה המזרחנית הזאת, במגמה למד, נדמה לי 3 שנים לפניי, תלמיד חרוץ ונחמד ששמו אליקים רובינשטיין. וואלה? הפרופסור, השופט, תלמיד חכם גדול. וכן, רק לידיעתך, הוא תרגם לעברית את ספרו של פטריק סיל, אסד, על אסד. וואלה, לא ידעתי. היה מזרחן ידוע. אגב, זה מה שהביא אותו לקמפ דיוויד של 1978, כעורך דין צעיר, ושנשאב אל תוך עולם המשפט, כן, עזב כך או אחרת את העולם המזרחני, אבל עדיין הוא התחיל את הקריירה שלו כמזרחן, משפטן, ולכן זה מה שהביא אותו לקמפ דיוויד, יחד עם בגין, עליו השלום, וככה הוא נהיה משהו. מוטי, נהדר, אני שמח מאוד שצללנו ככה לתוך הזווית האישית ושמענו על שני האישים הללו. מוטי, תודה רבה לך, ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.